אנחנו הערב עם סיפור חייה ומותה של הזמרת שהתחילה את דרכה בשכונת התקווה, ובסוף כבשה את העולם כולו. קבלו. עופרה חזה הייתה אמורה לחגוג השנה יום הולדת 60. הזמרת הכי מצליחה שקמה לנו, הילדה משכונת התקווה שכבשה את העולם כולו, נפטרה בפברואר 2000, בהיותה בת 42 בלבד. אם ננעלו, גבריאל, שיר אפרחה, יד ביד, לאורך הים, השירים של חזה ממשיכים לזהור בפסקול הישראלי. תגיד לי איך אנחנו כבר מתגעגעים לשמוע אותך, לגעת בך. עופרה המלאכית, חידה אלומה, הינך והיית. בצלאל אלוני, האיש שגילה וטיפח את חזה, ליווה אותה כל הקריירה והפך אותה לכוכבת בינלאומית, לא נכח בהלוויה שלה. גבירותיי ורבותיי, בצלאל אלוני. היי, בצלאל, לא ראיתי אותך הרבה זמן. אנחנו נמצאים מהאגדה, בצלאל אלוני. בתחילת שנות ה-70, אתה ייסדת וניהלת סדנת תיאטרון בשכונת התקווה. ספר לנו על היום הזה שבו נכנסה ילדה שקראו לה עופרה חזה. 1971, הסדנה הייתה כבר בעבודה, השגנו את פרחים מפלסטיק, הצגת מחאה. ומישהו מהחבר'ה אמר לי, ראיתי אתמול נערה צעירה ששרה חבל על הזמן. אמרתי לו, עזוב, לא מקבלים ילדות פה, אתה יודע, זה מחאה, חומר קשה, ויכוחים. מה אכפת לך? תקשיב. אמרתי לו, אוקיי, שתבוא. הגיע למחרת בצהריים עם תלמידה, עם בגדי בית ספר, אתה יודע, חטיבת ביניים, דווקא בדלת נכנסה. ואז אמרתי לה, אוקיי, תשאירי לי שיר, מעין אודישן. זאת אומרת, בסוף זה תמיד אודישן. תשאירי. וזה אצלך בבית. במטבח הקטן, גרנו בדירה לזוגות צעירים, והיא התחילה לשיר, שיר שבזמנו היה להיט ענק. עדנה לב שרה אותו. אם תשוב, אם תשוב, אם תשוב אליי. וכשהתחילה לשיר את השיר הזה, היא הייתה כפופה, וכשהתחילה לשיר, היא פתאום קרה לה משהו, היא הזדקפה, ושרה את השיר. הקול שלה עשה לי אור ברווז. ואז אמרתי לה, בסדר, מה שמך? אמרה לי, עופרה. עופרה מה? עופרה חזה. היא מאוד רצתה להיות זמרת. רק זמרת, לא עניינת שום דבר אחר. והשילוב ביניכם היה שילוב, אני קורא לזה חיבור כמעט קוסמי. כל הזמן הייתם ביחד, היא גרה אצלך בבית, היית חצי אבא בשבילה. המילה חצי לא, אני הייתי מעין הכל. כתבתי לה, הלחנתי לה, הפקתי לה, ניהלתי אותה, כבשנו עולם ביחד. יכול להיות שבעצם מהאמביציה שלה, מהמקום הזה שהיא שרה, היא ויתרה כאילו קצת על החיים הפרטיים, על הזוגיות שלה? בשלב מסוים כן. היא הייתה טוטלית זמרת. ככל שהקריירה של עופרה רצה, משיא לשיא, בשיאים הישראלים, ולאחר מכן בעולם הגדול. בשיאים הבינלאומיים, כמובן. ולאחר מכן בעולם הגדול. כשאני אומר לך עולם גדול, זה כל הגלובוס. והפרק האחרון בעצם בחיים שלה, מאז שדורון אשכנזי נכנס לתמונה, היה הפרק הפחות מוצלח ביחסים שלכם? כאילו, הוא הרחיק אותך מהעניין, מהתמונה, עופרה כבר הייתה בהרגשה, אני רוצה להיות אימא. אני רוצה להיות אימא. בנקודה מסוימת, אני מגלה לך סוד, כמה זמרות מאוד מפורסמות, חברות שלה, ישראליות, אימצו בת פה ובת שם. ואז היינו אומרים לה, תשמעי, זו וזו ימצא בת, זו וזו ימצא בת. אם את עוד לא התחברת לאיזה מישהו, ואת רוצה להיות אימא, לא תהיה בעיה. אם זה הקטע של האימהות, כי מבחינה דתית היא לא חשבה להיכנס להיריון כאם חד-הורית. היא הייתה מאוד פנאטית בעניין הזה של אלוהים ודת.
ואז הכירו לה את דורון, היא פחדה. פחדה אבל הוא לא ויתר, היא פחדה. פחדה מלשון פחד, פ'-ח'-ד'. אבל הוא לא ויתר. היא פחדה ממה? היא פחדה ממנו. מהכריזמה שלו או ממש פחד... שום כריזמה. שום כריזמה. בטטה. נכנסתי לעופרה, ואמרתי, עופרה, אל תיגעי בו. עופרה, אל תיגעי בו. נכנסה לי לבטים קשים מאוד. והיא עשתה החלטה, ואמרה לי את המשפט הכי חשוב. שמעת שגם מתגרשים לפעמים? זה לא יהיה זה, אני מתגרשת. זה ריסק אותי לחתיכות. לא רק אותי, את אשתי, את הילדים, את כל המערכת הפנימית. וכמעט לא התראינו. לפני מותה, הספקת לראות אותה? הפעם האחרונה לפני מותה, כשאני הייתי בהקלטות לטובת NMC, עם איזה זמר, ואז הוגנה מתקשרת אליי, ואומרת לי, עיתונאים מחפשים אותך. אני אומר לה, למה? עופרה בקריסת מערכות טוטלית בתל השומר. זה היה ביום ראשון בערב הלכנו לבקר. דקה ארוכה הסתכלתי עליה, היא הייתה מתה. יצאתי, ושוב, לקחתי את הוגנה הביתה, היא אומרת לי, נו מה? אמרתי לה, היא מתה בפנים. באופן רשמי הודיעו לעם ישראל כעבור כמה ימים שהיא הלכה לעולמה המסכנה. בלוויה לא היית. לא יכולתי להיות בהלוויה. אני הייתי פשוט במצב, אני לא יודע איזה פסיכולוג יכול להסביר לי איזה מצב אני הייתי, אבל כעבור חצי שנה, הבן הגדול שלי הגיע מחוץ לארץ, ועוד איזה אמן מאוד ידוע, שאהב מאוד את עופרה, הגיע, ועם שניהם הלכתי לבית הקברות הירקון, ישבנו שם מול המצבה, ודיברנו סיפורים, והדלקנו נרות, ושמנו אבנים. זה התיקון שלך. זה היה התיקון. שמע, בצלאל, אני רוצה לצרף לשיחה שלנו את אחד המוזיקאים המוערכים והאהובים והמרגשים שיש כאן בארץ. בדיוק עכשיו הוציא ביצוע יפהפה לשיר של עופרה. שמעתי, ביצוע מדהים. אני רוצה לצרף אלינו את אברהם טל. בוא, אברהם, בוא אלינו. בצלאל, אברהם. אברהם, מה העניינים? ערב טוב, מה קורה? איזה כיף שאתה איתנו. כיף להיות איתכם. שמע, אתה לא גדלת על עופרה חזה. נכון. אז איך הגעת פתאום לבצע את הקאבר הזה לעופרה חזה? זה היה קצת להיכנס לנעליים גדולות, הרגשתי אחריות. לשיר שיר כזה של זמרת שיש עליה כזו הילה עופרה חזה, בכל זאת. עשה את זה למופת. למופת. בצלאל אומר, בצלאל מבין. אני חיכיתי לתגובה של בצלאל, כי היה לי חשוב לשמוע באמת, והתגובה שלו הגיעה יומיים אחרי שהשיר יצא, ומאוד שמחתי לשמוע. ולא יכולנו להתאפק, וביקשנו ממך, אברהם יקירי, לבצע את הביצוע שלך לאורך הים, כמחווה לעופרה בשנת ה-60 להיוולדה. אברהם, הבמה שלך, ג'וני מחכה לך. אברהם טל. תגיד לי איך לעצור את הדמעות, תגיד לי איפה יש עולם אחר לחיות, תגיד לי למה אין אמת רק הזיות, אז למה להמשיך ולנסות עכשיו לבכות לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המצח לאורך הים אין גלים, יש עולם שנשבר לרסיסים על המצח. היי!
וזה שנעלם, האם יחזור או כבר מת? על המזרח, על המזרח, מסתיר את הדמעות בכל לילה, תגיד לי עד מתי האש שקוראת לי לא נמצאת שם באמת? וזה שנעלם, האם יחזור או מת? איזה אברהם זה, איזה אברהם. תודה רבה, אברהם. איזה יופי. תודה רבה. וואו, תודה רבה לאברהם, תודה רבה גם לך, ג'וני, על המחשבים והקלדים. בצלאל, אני רוצה להודות לך מעומק הלב על השיחה. תודה רבה. אני בטוח שאתה תישאר בתודעה הישראלית עוד הרבה שנים. תודה רבה לכם. טוב, גיבור השבוע מחכה לנו ביציע, וגם יובל דיין בהופעה כאן על הבמה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, ואנחנו תכף חוזרים, אל תלכו לשום מקום.